אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, העובדה שיש חברי כנסת שמציעים הצעות הזויות, מנותקות מהמציאות, לא נותנת לגיטימציה לוועדת השרים לענייני חקיקה לאשר חוקים כאלה. איפה שיקול הדעת? מה קורה לממשלה הזאת? איך זה יכול להיות שבישראל של 2014 מבקשים בחקיקה לקבוע עבירה פלילית להכניס אנשים לכלא שמשתמשים בזכר השואה? הרי מישהו מחברי הכנסת בא להגן כאן על זכר השואה? אני אומרת לכם, אני מוחלת על הרצון שלכם להגן, חבר הכנסת אוחיון, ואני אומרת את זה כבת לניצולי שואה, שלא נשאר לי אף אחד מהמשפחה שלי. אתם לא באים להגן על זכר השואה, אתם מפקירים את הלקחים החשובים שהשואה מלמדת אותנו. זה מה שאתם עושים בהצעת החוק שלכם. כשנתניהו משווה את אחמדינג'אד לצורר הנאצי או לגדול הצוררים, או כשלמשל השר לפיד אומר על היורדים מהארץ, הוא משתמש בשואה כשהוא מטיף נגד הירידה מהארץ, אז מה, תעמידו אותו לדין? אתם חבורה שהשתגעה. שבוע אחרי שבוע אתם רוצים לסתום את הפה, להפקיר את חופש הביטוי. שכחתם שזה זכות חוקתית? שכחתם שמה שנשאר לנו כאן כחברה זה היכולת להשתמש בביטויים, תודה. גם כשאנחנו לא יכולים לשאת אותם, גם כשהאוזן לא יכולה לשמוע, זה חלק מהמאבק. ואני אומרת לכם, ואני קוראת לוועדת השרים לחקיקה, תתעשתו. חבר הכנסת, השר ארדן, עצם העובדה שאתה עומד על הדוכן ומתנה את המשך החקיקה במקום להגיד ממשלת ישראל לא תיתן יד לחבורה הזויה שמבקשת להפוך את הכנסת הזאת שעושה כל אדם שעכשיו אומר אמירה כזאת לעבירה פלילית. אמר חבר הכנסת דרעי, תמלאו את בתי הכלא עכשיו, השתגעתם? תודה.